מוש השור עובד וטוב לו. מוש מוש, מוש מוש, עבודות קשות לרוב לו. מוש מוש, מוש מוש, הוא עיקר חרוץ, אבל תמיד יש הפתעות. תראו, וכדאי לכם לפגוש את מוש מוש, מוש מוש, מוש מוש, מוש מוש. אל דאגה, אני אעשה לו הנשמה מלאכותית. בעדינות, מוש. הוא סובל מאפיסת כוחות. אחדיר קצת רוח חיים לאפו. כמה פלפלים קטנים והבחור יחזור לחיים. אחת, שתיים, שלוש. עלה לו האוויר לראש. הוא עף לשמיים. נוכל לטוס בו כמו בכדור פורח. מה? אבל זה מסוכן. סמוך עליי. אני מריח הרפתקה קטנה בדרך. אולי נרד כאן. מי יודע לאן נגיע עם התמנון הפורח הזה? אל תדאג, צבי, נעשה חיים משוגעים. היי, מה קורה שם? נוסעים חזק! אני פחד! אוי, איזה מזל! התמנון איבד אוויר. אין ברירה, צריך לנפח אותו. אמרתי לך שנשאר על הקרקע. אבל לטוס באוויר זה הרבה יותר... לא כאשר פוגשים כביש ברק. האדמה מתקרבת אלינו! נחיתת אונס. אני חושב שהגענו למדבר. לפי החום והיובש שמסביב נראה לי שאתה צודק. מה אתה זוחל כמו צב? אני תמיד הולך בזהירות כדי שלא אתקל במכשולים ולא אשבור את השריון שלי. כאן אין שום מכשולים, רגיבה! תיזהר, לעולם אין לדעת מתי תתקל בשריד היסטורי. על איזו היסטוריה הוא מדבר? מעולם לא פגשתי צף כזה. מה יהיה מוש? זה רק מקרה, אין עוד יצורים כאלה. במדבר הדמיון פועל מעבר לכל דמיון. איזו מתיחה. אוף, כמה אני צמא. אקטוף אגוז קוקוס ונשתה מהחלב שבו. אבל איך תגיע לאגוזים הגבוהים ההם? תדאג צב. ואבוי, כשהשריון שלי יבש הוא מתפרק בקלות. מוש, מה הייתי? שכחת שאני החבר הטוב ביותר שלך? תן לי גם לשתות. איך אפשר לשכוח דבר כזה? הנה, שתה. כל כך אוהב לעשות אמבט בחלב קוקוס. זה יותר מעניין מסתם לשתות אותו.
מזל צבי שתפסנו לנו מונית. הגמל הוא אמצעי התחבורה הנוח ביותר במדבר. נראה שיש צורך במילוי מים. כן, אני חושב שהגמל צמא. אני בודק עם המחל מלא. מספיק, המחל מלא. אבל האגם ריק. מסכנים עצי הקוקוס, מה שהם שותים במשך שנים שתה הגמל בכמה דקות. לזה אני קורא גמל עם שכלולים. מוש! מוש! מה זה? מוש! אני מושך! תמשוך חזק שהוא לא יברח לנו! אבל גמל מושך! אני נוסע! מוש! לא חזור! מוש! מה אתה עושה שם? נראה שאני עושה קיצור דרך! הפעם הגענו לג'ונגל, כאן יש הרבה מים, הרבה פירות. מה דעתך שנעצור ונעשה לנו פיקניק? פיקניק? כן, אני רעב. אז למה אתה לא עוצר? הצילו! הצילו, מה זה? מה? הצילו! אתה חושב לעצמך השריון שלי הוא לא מקפצה. אני אשיג אותך קוף פחדן שכמוך. היי צבי, למה אתה מפחיד ככה את הקוף החמוד הזה? הנה השריון שלך צף במים. או, הוא כבר לא צף. הוא יצוף בבטן של הקריש. נצלול ונתפוס אותו. בסדר. אחרי שבילינו באוויר וביבשה נחמד מאוד להשתכשך קצת במים. לך אולי נחמד, אבל לי לא. אני מוכוח את השריון שלי. אני מרגיש הרוב בלעדיו. התעייפתי. סליחה, לא ראיתי שאתה נמצא שם. הצילו, קריש המסור רודף אחריי, הצילו! די, אני נכנע! במחשבה שנייה אליכם, נראה אותך קריש! אסור לשחק בחשמל. מצאתי. איפה אתה? מצאת את השריון שלך? לא, אבל מצאתי לי אחר בינתיים. הנה. הקריש שבלע את השריון שלך. זו הזדמנות להוציא ממנו את השריון שלך. מה שהקריש הזה בולע. לאן אתה ממהר? אתה רוצה לערוך איתי תחרות שחייה? לא, לי אין סיכוי לנצח. במים אני איתי כמו צב ביבשה. השחייה בבוקר היא ממש תענוג.
או, הנה התמנון הפורח שלנו. כל האוויר יצא ממנו והוא שוב נראה את השוש לגמרי. קודם נעמיד אותך על הרגליים. זהו, סוף סוף קיבלת צורת מנונית. חכה לנו פה ואל תברח. אני רוצה לחזור לחווה. נמאס לי מההרפתקאות האלה. כל פעם שאני מצטרף אליך למסע קורות תקלות בדרך. זהו זה, אני רוצה הביתה. אל תכעס, צבי, בקרוב נחזור אל החווה, אל חיי השקט והשלווה, בלא הרפתקאות וסיכונים. ככה זה, הצבים הם לפעמים כפויי טובה. שמח כשמתחיל בוקר חדש. חזירים וחזירות, בואו לאכול! קיבלו חינוך גרוע. אתם אוכלים כמו חזירים. אני אספק לכם רקע תרבותי לסעודה, אולי זה ישפר את הנימוסים שלכם. אני רואה שהתאבון שלך גדול מאוד. את אוכלת כאילו היו לך שני ראשים. סלחי לי, אבל זו חזירות. יש יתרון אחד להזללנות שלך. אני בטוח שיש לך הרבה חלב בשביל הגורים שלך. איפה הגורים? זה כל כך טעים. כל בוקר אני נעשה רעב מאוד ולא מפסיק לזלול. אוי ואבוי, זללתי וזללתי והשמנתי ממש כמו חזיר. בוקר טוב לך, רקס, הנה ארוחת הבוקר. אין אוכל עכשיו, תקבל עוד מנה רק בצהריים. עכשיו. די! אולי סוף סוף יהיה כאן שקט. מה? לחזיר הזה יש תאבון בלי גבול. קדימה, אכול כאוות נפשך, העיקר שתהיה מרוצה. כבר סיימת את המנה שלך, זללן שכמותך. אתה אוכל ממש כמו חזיר.
רוצה עוד בסדר, אבל עכשיו בשיטת השירות העצמי. בתיאבון כלב גרגרן. עצים, הנה בניתי לך שובה. החזירה הזאת כבדה כמו שור. את יותר מדי שמנה, הגיע הזמן שתעסקי בפעילות גופנית. הבאתי לך ארוחת ערב צנועה. הכנתי גם תוספת. אני חושב שהאוויר הצח מעורר את התיאבון לכולכם.
מעמד באוויר בלי אוכל. זה סופו של כל חזיר. איכלו בנימוס. מוש השור עובד וטוב לו, מוש מוש, מוש מוש, עבודות קשות לרוב לו, מוש מוש, מוש מוש, הוא עיקר חרוץ, אבל תמיד יש הפתעות, וכדאי לכם לפגוש את מוש מוש, מוש מוש.